אהבה. אחריכם כל בית ישראל יבכו את השריפה. ברגע שיש אחווה ויש יד ויש בכי, כבר אנחנו במהלך של תיקון. אחר כך, אתה תעזור לו עם היד הזאת שלך, אתה תמשוך אותו. יגיע השבעה, יגיע השלושים, אתה מושך אותו, אתה מוציא אותו למעגל, הוא כבר ייכנס למעגל, והוא יהיה זה שילך למישהו אחר, וייתן לו את האנרגיה להיכנס לארצות החיים. איך יוצא בפרשה אהרון מהסיטואציה הזאת? מי נותן לו את האנרגיה? איך הוא מתושש? אהרון, מי מנחם אותו? אהרון ענק. אהרון יוצא ענק. באמת, בשלב הראשון אף אחד לא מנחם אותו. אהרון דומם. משה רבנו, אני לא אכנס עכשיו לפינה הזאת, משה רבנו לא לגמרי קולט את מה שקרה שם, והוא נוזף באהרון שהוא לא עושה את הריטואל של הקורבן, ואומר לו אהרון, אומר, תגיד, ותקרנו אותי כאלה, אתה יודע מה עבר עליי היום? ואכלתי חטאת, היום היטב בעיני השם, ואז משה דומם. זאת אומרת, אהרון הוא עוצמתי בצורה שאהרון יכול להיות, אהרון הוא מקור של כוח, כי הוא כהן. הוא כהן שיש לו כוח לתת לכולם את ברכת הכהונה. וזכה אהרון לחוות את החוויה הקשה הזאת, ולא להישבר ממנה, אלא להמשיך ממנה ולהעניק הלאה. קשה מאוד. אותו דבר היית אומר אהרון על שני ילדיו, ועם על 6 מיליון ילדיו? אני חושב שבדיוק אותו דבר, זה מתחיל באותה פרוצדורה. יש לנו מסביבנו הרבה אנשים שעברו את מה שהיה שם. מסביב הרבה אנשים האלה, יש המון אנשים שרואים את הרבה אנשים האלה. יש אנשים שצריכים לא רק את החמלה שלנו, אני לא מדבר על צדק חברתי, שאנשים שעברו את השואה, עברו את המחנות, עברו את הגטאות, הם צריכים להיות זקנים בכבוד, הם צריכים לקבל ממדינת ישראל לא רק תעודת כבוד, אלא חיי כבוד. זה א', זה צדק, זה צדק חברתי. אבל אני מדבר גם מעבר לזה, על השכונה, על הקהילה. אנחנו רואים אדם זקן, האנשים האלה שהיו שם, הם כבר אנשים מבוגרים וזקנים. אנחנו צריכים לשאת אותם על כפיים, אחיכם בית ישראל, לתת את היד, להגיד עטף שלנו. ברגע שאנחנו נותנים את היד, היד הזאת כבר תישאב אלינו. אתה יודע שיש הרבה דברים שאנחנו עוסקים בהם כחברה וכתורה. אנחנו יודעים מה עושים בשבת וחגים וכל הנושאים. ובכוונה היום משכתי אותך לנושא שכמו שאמרנו, כולנו אוהבים לעבור לצד השני של המדרכה. למרות שכל אחד בא לניחום אבלים במהלך חייו, שלטי אבלים יש ברחוב, איש כזה או איש כזה או נער כזה, ותאונות דרכים ומחלות לא עלינו, אנחנו מוקפים בזה. באיזשהו מקום נוח לנו לא לדבר ולא לחשוב, כי יכול, אם לא נדבר אז לא ימותו אנשים ולא תהיינה תאונות דרכים ולא תהיינה מחלות. אולי גם צריך לכתוב את תורת הנחמה. כמו שיש בתורה, יש בצבא כמו תורות לחימה כאלה ואחרות, לכתוב בצורה תורת הנחמה. איך מנחמים, איך מתנחמים, איך מודדים, מה הקצב, תהליכי עיבוד האבל, למשפחה שתקבל את המידע הזה ותבין שהיא נמצאת עכשיו באיזשהו מהלך מסוים. כי אם נחמה וחיבוק זה חלק מהאמירה היהודית, אז למה אנחנו לא נכתוב את תורת, מתורת המוות עד תורת הוידוי ועד תורת הנחמה ועד תורת ניחום האבלים? זה חלק מהחיים. אני באמת חושב שהמושג של מעגל חיים, ללוות את האדם, אבל לא כספר, אתה נורא מפחיד אותי ספרים, בגלל שאז אנשים ירוצו עם ספר, כתוב פה שאני צריך להגיד לך שלום, כתוב פה שאני צריך, הספרים מפחידים אותי, אני רוצה לדבר על הלבבות, אני רוצה לדבר על טבע. הטבע האנושי הוא טבע בריא. האנשים עושים אותו חולה. זאת אומרת, בין אנוש לבין אדם, יש איזשהו פער מאוד גדול. האנוש זה אנוש הלב, יש תחושות לב. אני באמת חושב שאפשר לשחרר הרבה מעצורים דרך נתינת ביטחון, העצמה בשפה העברית. העצמה אומרת שאתה לא צריך לכוון אותם בפרטים, אתה צריך לתת אומץ, אומץ לחצות את המדרכה, אומץ להיכנס לבית, אומץ להושיט יד, אומץ לחיות. אני חושב שהנושא חשוב גם לפרט וגם לכלל, ובאמת את השיטה, את היכולת לקחת ולהוציא גם מדבריך ומהיחס הכללי, להוציא, הרי האמת לא יחזור, זאת הבעיה הגדולה. אתה יכול לתת דרשות וסיפורים ואגדתות והסברים וספרים. בשורה האחרונה החדר יישאר ריק והבגדים יישארו מיותמים והחלל יישאר חלל. השאלה לא אם תחזיר את האמת לתחייה, אלא איך תתמודד עם אותו חלל שנותר, בין אם זה חלל של ילד אחד או חלל של 6 מיליון, מה תעשה עם זה? כי עדיין להחיות מתים אנחנו לא יכולים, ואולי כפי שאמרת, הסימן שאלה יישאר, הכאב יישאר, אבל מעט מזור ברמה החברתית, הקהילתית, המשפחתית, החיבוק התומך, ההשתתפות בבכי, נותן איזשהו מעט תקווה וחיות אלה שזקוקים לזה. תודה לך. שבת שלום, בשורות טובות. תודה גם לכם.
ואני בטוח שחלק מכם הצופים יודעים שהדברים, אלה מכם שהדברים מכוונים אליהם, או הדברים לא מכוונים אליהם, כל אחד ייקח את התובנות, המשמעויות ברמת הילד הפרטי, ברמת השישה מיליון, יסכים יותר, יסכים פחות, אפשר תמיד לקחת את הדברים, ובידיעה או במחשבה או בתקווה שאותם נשמות שיסלקו מאיתנו, אותם מלאכים שבשמיים, מלאכי גבריאל ומיכאל למיניהם, יגנו וימליצו טוב בעדינו, בעד אלו שנותרו כאן למלא את החלל שיותירו אחריהם, וציוויים לנו כנראה, כל עוד אנחנו חיים, להמשיך לעשות וליצור, גם בשמם, גם בזכותם, גם במקומם, וגם כהמשך חיים שלהם. זאת האמירה של אהרון בפרשת השבוע, זאת האמירה של אותם חללים שנוצרו לנו בערב יום השואה, ומכוחם ואיתם אין ברירה, נמשיך הלאה. שתהיה לכולכם שבת נעימה, שבת שלום ומבורך, ולהשתמע. Thank you.